שלום לכולכם, עמיתות ועמיתים יקרים, ותודה שאתם איתנו. אנחנו היום בשיחה אחד על אחד עם פרופסור יהודה ריינהרץ, נשיא קרן ג'ק, ג'וזף ומורטון מנדל. פרופסור יהודה ריינהרץ נולד בחיפה, למד בתיכון בגרמניה, ובשנת 1961 היגר עם הוריו לארצות הברית. לפרופסור ריינהרץ שני תארים ראשונים, מאוניברסיטת קולומביה ומהסמינר התיאולוגי היהודי של אמריקה. את התואר השני שלו עשה באוניברסיטת הרווארד בנושא היהודים בימי הביניים, ואת הדוקטורט באוניברסיטת ברנדייס בהיסטוריה יהודית מודרנית. במרס 1994 מונה לנשיא אוניברסיטת ברנדייס, ומאז פרישתו מתפקידו כנשיא האוניברסיטה בשנת 2011 הוא מכהן כנשיא קרן מנדל. פרופסור ריינהרץ, אחר צהריים טובים. אחר צהריים טובים גם לכם. כיף להתראות, גם מרחוק. כן. אנחנו שמחים לארח אותך היום ביום העמיתות והעמיתים הראשון של קרן מנדל ישראל. זו הזדמנות נפלאה לאפשר לעמיתות ולעמיתים להכיר אותך, ובאמצעותך גם ללמוד על המורשת של מורט ועל מורט האדם. בעזרתך אולי נוכל להבין טוב יותר מה הביא אותו להיות האדם המיוחד שהיה. אחרי הכל, עברה כבר יותר משנה מאז לכתו מאיתנו, ואנחנו מתגעגעים. לאורך השנים, עוד בתקופתך כנשיא ברנדייס, לפני שהצטרפת לקרן, היה לך קשר אמיץ וחם עם מורט. נשמח אם תספר לנו על הקשר ביניכם. אולי נתחיל את פגישתכם הראשונה. ספר לנו איך נפגשתם. ובכן, זמן קצר לאחר שהגעתי לנשיאות בברנדייס, קיבלתי פתאום טלפון, יום אחד, המזכירה אמרה, זה מורט מנדל, כמובן ידעתי מי הוא, והוא אמר, אני נמצא בבוסטון, אמר לי באיזה מלון, ושאל אותי האם אני אוכל לבוא למחרת לארוחת בוקר איתו. אז כמובן נסעתי לבקר אותו למחרת, ומורט תמיד אהב להתחיל כל שיחה בדברים אישיים, לספר על עצמו, לשאול על אותו איש או אישה שאיתו דיבר, ולאחר מכן מיד נכנס לביזנס. ואמר, תראה, אני בעל הקרן, משהו שידעתי כמובן, וניסיתי בכל מיני אפשרויות פה בארצות הברית, לעורר עניין בכל הנושא של מה אפשר לעשות, מה אנחנו יכולים לעשות בארצות הברית, במיוחד למען העם היהודי בגולה, וכי אנחנו במצב לא טוב. ואז הוא אמר, הייתי רוצה שתצטרף לבורד של קרן מנדל. אז אמרתי אותו דבר, מורט, אין לי זמן, אני עסוק. הוא אמר, לא, אתה צריך טוב, למורט אי אפשר היה להגיד לא. ואז הצטרפתי לבורד. וככה התחיל מהלך ארוך שנים, שהתחיל בעצם ב-1994, ונמשך עד יום מותו. נשמעת ידידות מופלאה, ידידות רבת שנים. כן. ועדיין נשמע שבאמת דיברתם על נושאים ככה כבדים והרבה ביזנס. זכורה לך איזושהי שיחה אישית כזו שיצא לך דרכה להתוודע אל מורט האדם מהמקום האישי? כן, לעתים קרובות, אחרי זמן מה, לא מיד בהתחלה, הוא דיבר על אחיו, דיבר על הקשר האמיץ שהיה לו עם אחיו. שלושתם באמת היה חוט שלא ינתק. לפעמים הם גם רבו, הוא סיפר לי גם על זה, אבל הוא אמר, הייתה להם שיטה, הם היו רבים, לא מדברים אחד עם השני כמה ימים, ואחר כך היו חוזרים לידידות, ידידות אמיצה של שלושתם. הם היו אוכלים צהריים כל יום ביחד, בקליבלנד, ובדרך כלל היו בסוף מסכימים על מה שרבו. אני חייבת לשתף בנימה אישית, שבפעם הראשונה שזכיתי להכיר את מורט, הוא הלך איתי לאורך המסדרון, ונעמד ליד התמונה של אחיו, הסתכל וככה הזיל איזה דמעה, והסתכל עליהם ככה בגעגוע רב, וניכר שהקשר המשפחתי, כמו שאת אומר, היה מאוד אמיץ. אפשר גם לראות שעל כל השלטים, קודם כל כתוב קרן ג'ק, ג'וזף, ואז מורטון. זה מראה בעיניי משהו מתוך מה שאתה משקף, ההוקרה הגדולה ו... האהבה הגדולה שהוא רכש להם. איך גם מכיוון שאת מזכירה את הדמעה, מורט היה בעצם בכיין.
הוא בכה בקלות. אני לפעמים הייתי ככה קצת צוחק יחד איתו, והייתי אומר לו, תראה, הייתה לנו שיחה של שעתיים, לא בכית. אז כנראה שלא הצלחתי. אז הוא בכה בקלות, ואז הוא תמיד היה אומר, אוח, למה אני בוכה? זה באמת לא יפה. האדם בגילי לא צריך לבכות. ואמרתי לו, זה דווקא נורא יפה, שאפשר לראות שאתה מתרגש ממשהו. מורט יכול היה גם להיות מאוד קשוח, הוא ידע שאנשים קצת יראים מפניו, ולכן כשהוא פגש אנשים, במיוחד אחרי פגישה ראשונה, הוא היה מחבק אותם, הוא רצה שאנשים ירגישו בנוח, וזה קצת כאב לו, שאנשים לא, מכיוון שהיו יראים, לא אמרו לו את כל מה שרצו לומר. נשמע שמורט היה מאוד חד משמעי בהתנהלות שלו ובערכים שלו, ומאחר וכבר התחלת לדבר קצת על מי הוא בתור מנהל, אני הייתי שמחה ככה שתשתף אותנו, מה בעצם היה הסוד שלו? מה שמעניין במורט, בכל מידה שאפשר לחשוב עליה, זה שהוא כל הזמן רצה ללמוד. כל הזמן רצה ללמוד. אתה יודע, כשהוא היה מופיע בפני אנשים, אז כולם חשבו, טוב, איזה גאון, הוא הכל יודע, הכל חושב עליו. הוא נכון, הוא באמת אימץ לעצמו הרבה דברים, אבל הוא למד מכל אחד, והוא נתן תמיד קרדיט. הוא אמר, תראו, את זה למדתי מדרוקר, את זה למדתי מבורד שישבתי בו, והוא תמיד שמח, כפי שכבר אמרתי, הוא שמח על אנשים. אנשים זה הדבר הראשון, כן? ולכן שם הספר שלו, It's all about who. הכל תלוי באנשים. אין לך את האיש הנכון או אישה הנכונה, סיימת את הנושא. אין לך כבר מה להוסיף פה. הייתי רוצה, מאחר ודיברת באמת בסוף על הסיפור של ההשקעה שלו בגופים שונים, ובכל אופן אנחנו יושבים פה היום בבניין מופלא, מה היה הטריגר למעשה להשקעה דווקא פה ולא במקום אחר? אני רוצה להגיד משהו בנושא של הבניין המפואר הזה, על מורט, ואחר כך אני אחזור לשאלה שלך. מורט השקיע המון כסף. תראי, במדינת ישראל הוא השקיע עד היום יותר מחצי מיליארד דולר. באופן אישי, חשוב מאוד לדעת שמורט היה איש צנוע. מה זאת אומרת? למשל, עוד כשהיה בביזנס, אז למורט היה פרוטוקול כמובן, איך נוסעים במטוסים. הכל, היה פרוטוקול על כל דבר. ואז הוא אמר, כל אחד נוסע במחלקה הראשונה, באקונומי. אז הוא אמר, טוב, כל אחד נוסע באקונומי, גם אני נוסע באקונומי. ואז אמרתי לו, תשמע, אני בעצמי ראיתי שאתה נוסע גם במחלקה הראשונה, אז אל תספר לי סיפורים. אז הוא אומר, כן, כי יש לי, צברתי נקודות, כן, בחברות הטיסה, אז כי יש לי מספיק, אני נוסע בזה. היה מאוד חשוב לו שכולם יראו שהוא מתנהג כמו כל אחד אחר. מה שחשוב מאוד, הבניין המפואר הזה, הוא אף פעם לא היה בונה דבר כזה, בשביל עצמו או בשביל, כלומר, זה מאוד, נושא מאוד חשוב לדעת שעל עצמו לא רצה להוציא כסף. יכול היה לתת 25 מיליון דולר לכל מיני דברים, או 20 מיליון פה, 10 מיליון פה, אפילו לא היה חושב על זה הרבה זמן, היה בודק, אבל לא היה חושב על זה הרבה זמן, אבל לא על עצמו. עכשיו, לשאלה שלך, הוא מספר שמלחמת ששת הימים עשתה רושם עצום עליו, ואז מיד לאחר ששת הימים, מלחמת ששת הימים, הוא וברברה נסעו לארץ. והנסיעה הזו, המסע הזה בארץ, עשה עליו רושם עצום. הוא גם מספר שהוא, אני חושב שזה, הוא מספר שזה היה במוזיאון אחר, אני חושב שזה היה ביד ושם. הוא ראה בפעם הראשונה כמה אנשים ממשפחתו נספו בשואה. וגם זה הייתה תדהמה גדולה, היה שוק בשבילו. ובארץ אנשים היו מאוד חמים אליו, מאוד, לא רק בגלל הכסף, אבל גם כי מאוד העריכו את זה, שמיד אחרי מלחמת ששת הימים בא יהודי וכו'. ומאז זה היה סיפור אהבה עם מדינת ישראל. מה שחשוב לו היה, אבל, ועד היום אנחנו כמובן, אנחנו
למדנו מתורתו, שכל מה שנעשה בארץ יהיה מהמעלה הראשונה, שיהיה בטיב הטוב יותר, שיהיו לנו את האנשים הטובים ביותר. והוא תמיד, מכיוון שאנשים היו חשובים לו בצורה בלתי רגילה, הוא תמיד היה שואל, האם הוא והיא הם באמת האנשים הנכונים בשבילנו? הייתה לו עין מאוד חדה, הוא יכול היה לשבת בישיבה, לפגוש מישהו בפעם ראשונה, ולומר, אני לא חושב שהוא בשבילנו. ואז הייתי שואל אותו, מדוע? תגיד. ואז הוא היה מסביר, מדוע? וגם היה חשוב לו איך אנשים מתנהגים אחד כלפי השני. האם הם מתנהגים כבני אדם? האם יש להם את המידה הנכונה של יחס לאנשים אחרים? וכולי, היה מאוד מאוד חשוב לו. וגם כשהוא עשה משהו, שלא, בדיעבד, נראה לו שהוא לא התנהג בסדר עם מישהו, לא אמר את המילה, הוא היה תמיד מתנצל, הוא היה אומר, אני נורא מצטער, לא התכוונתי, לא רציתי לפגוע בך או בך, תסלחו לי. הייתה בו מידה של ישרות אינטלקטואלית ואנושית, שהייתה באמת נדירה. אפשר לומר שמורט היה מנש אמיתי. נכון. ולסיום דברנו, אני רוצה לשאול אותך ככה בנימה אישית, לאחר באמת לחתום מאיתנו משהו כמו שנה ומספר חודשים, למה אתה הכי מתגעגע? תראי, מורט היה בשבילי משהו מאוד מיוחד. אני רק רוצה לספר לך שבשיחה האחרונה בינינו, אז שהייתה שיחה מאוד מאוד קשה, ואני כבר ידעתי שלא נשאר לו הרבה זמן. הוא טלפן אליי כמה ימים לפני שנפטר, אני חושב 3 ימים או 4 ימים. אז הוא אמר, תראה, אני רוצה להגיד לך, לא נשאר לי הרבה זמן. ואני כנראה אעזוב אותך ואת כולכם. והמשיך בנימה הזו, ואמרתי לו, תשמע מורט, זו שיחה מאוד מאוד קשה בשבילי. אני אפילו לא יכול לשמוע מה אתה אומר, כי קשה לי בכלל להכיל מה שאתה אומר. אז הוא אמר, איך אתה חושב שאני מרגיש? הוא אומר, והוא אמר את זה אבל בצחוק, כלומר הוא לא, הוא התכוון להצחיק אותי. ואמרתי לו, מורט, זה לא מצחיק. אז הוא אומר, תראה, יש עוד דבר אחד שאתה צריך לעשות בשבילי. אני הולך לקבל פרס. וזה פרס מאוד חשוב בשבילי. הוא קיבל את פרס השנה לפילנטרופ, לא יודע, החשוב ביותר, משהו כזה, ממשהו שנקרא קרנגי פונדיישן. והוא אומר, אני רוצה שאתה תבוא ותיקח את הפרס. הוא אומר, אני לא רוצה שמישהו אחר יקבל את הפרס במקומי. והוא אומר, וברגע שהמאורע הזה יסתיים, אתה מטלפן אליי. ואמרתי לו, בסדר, אני אתלפן לך ברגע שאני מסיים, ואני אנסה לייצג אותך בצורה הטובה ביותר וכו'. והוא אומר, סקור, אני אוהב אותך, אבל אני בוחן אותך, גם עכשיו, הוא אומר, אתה עוד בניסויים אצלי. אז אמרתי, בסדר. ואז הייתי במאורע הזה, זה היה דבר מאוד דרמטי בשבילי, ומיד אחרי שהמאורע הזה הסתיים, הטלפון שלי צלצל, הנייד. זרמתי את הנייד, אמרתי, מה איתך מורט? אתה לא יכול לחכות דקה עד שאני אתלפן אליך, אתה צריך לתלפן אליי מיד? ואז בטלפון היה מישהו אחר, ואמר, מורט נפטר כרגע, ורציתי להגיד לך. וזה היה בשבילי שוק בלתי רגיל. כמובן שידעתי ש... הוא עומד למות, אבל קשה לי, בלי מורט. אני לא רוצה להגיד שהוא היה כאילו אבא שלי, הוא לא היה אבא, הוא היה חבר טוב, חבר יקר, ואני חושב עליו כל יום, באיזשהו קונטקסט מורט עולה, ואני באמת מאמין ששם למעלה, הוא באמת עוד מסתכל ובוחן אותנו, ורוצה לדעת מה אנחנו עושים, ואני חושב שבסך הכל הוא יכול להיות די מרוצה. השארת אותי עם הרבה מאוד חומר למחשבה, הרבה הרהורים, ואני מודה לך על השיחה הפתוחה והיפה הזאת. כן. תודה רבה לך. אני מודה לכם שהקשבתם, תודה.